אחד מגדולי רבני ירושלים היה יהודי בשם רבי חזקיה די סילבה. הוא חי במאה ה-17. נולד באיטליה, בגיל 20 עלה לארץ ישראל והיה מגדולי הפוסקים ונודע בעולם היהודי בגלל ספרו על שולחן ערוך המכונה בשם פרי חדש. הוא נפטר בשנת ה-אלפים תוף נון ווב, 1695. שתי שנים לפני לידת הבעל שם טוב. והוא שואל קושיה חזקה מאוד וגם עצובה וטרגית. כולם יודעים מהי סיבות החגיגות הגדולות של ל"ג בעומר בלוח היהודי, י"ח בחודש אייר. מה קרה? אז בשולחן ערוך, באור החיים סימן תוף צד גימול, כתוב שהסיבה היא בגלל האירוע המפורסם שקרה עם תלמידי רבי עקיבא. הרי התלמוד מספר במסכת יבמות, דף סמך ב' עמוד ב', של רבי עקיבא היו 24,000 תלמידים, וכולם מייסו במגיפה בין פסח לשבועות. ולכן נוהגים שבימי הספירה יש איזה סוג של אבלות, לא עורכים חתונות וכיוצא בזה, בגלל המאורע הטרגי הגדול. של מיטת חוף ד' אלף תלמידי רבי עקיבא. אומר השולחן ערוך, ובלג בעומר פסקו מלמות. וגיוון שפסקו מלמות, לכן זה נעשה יום של שמחה, יום של חגיגות, יום של חתונות, יום של התלהבות וריקודים, בגלל שהתלמידים האלה פסקו מלמות. שואל הפרי חדש, רבי חזקי ידי סלווה, והוא אומר, ואני מצטט את הלשון שלו, מה טיבה של שמחה זו? למה לשמוח ביום זה כשפסקו מלמות? הרי כולם מתו. אם כולם מתו כבר לא היה מי שימות. אז מה השמחה? היה חורבן, כל התלמידים שלו נפטרו לבית עולמם, עכשיו פסקו מלמות כי מתו כולם. מה השמחה פה? זה סיפור כל כך עצוב, סיפור כל כך טרגי. זו השאלה הגדולה של רבי חזקי ידי סלווה של בעל הפרי חדש. ואני רוצה להגיש בפניכם היום מבט אחד, פרספקטיבה אחת. בוא נחזור לסיפור ההוא במסכת יבמות דף סמך ב' עמוד ב'. אומרת הגמרא, אמרו 12,000 זוגים תלמידים היו לו לרב עקיבא מגבת עד הטיפרס, וכולן מתו בפרק אחד, בפני שלא נוהגו כבוד זה לזה. והיה העולם שמם. מה פירוש היה העולם שמם? כותב רשי, שנשתקחה תורה. 24,000 תלמידים, של גדול חכמי התלמוד בדורו, רבי עקיבא, וכולם נפטרו. העולם היה שמם מבחינה תורנית, מבחינה רוחנית, מבחינה יהודית. עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדרום ושענה להם. עזב רבי עקיבא את המקום שלו, נסע לדרום הארץ והתחיל ללמד תורה עם כמה תלמידים ספורים. רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יויסי, רבי שמעון, רבי אלעזר בן שמוע, והם העמידו תורה באותה שעה. חמישה תלמידים אלו, רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יויסי, רבי שמעון. אגב, רבי שמעון הוא רבי שמעון בר יחוי, שעל פי הקבלה הוא גם נפטר בל"ג בעומר, שנים לאחר כך, והתלמיד החמישי, רבי אלעזר בן שמוע. והגמרא אומרת בסנהדרין פייבוב, כול הוא עליבה דרבי עקיבא, שכל המסורה של תורה שבעל פה, שהובר על ידי תלמידים אלה, על ידי המשנה, על ידי ספרה, על ידי ספרי, על ידי תוספתה, על ידי הברייתות, כולם היו התלמידים של רבי עקיבא, ששמעו את התורה ממנו, ופיתחו את זה, ומסרו את זה דור אחר דור עד היום הזה. בוא עכשיו נתבונן בסיפור הדברים האלה
באמצעות פתגם מעניין מאוד של רבי עקיבא, בפרקי אבות, פרק שלישי, שגם לומדים בין פסח לשבועות. אומרת המשנה בפרקי אבות, פרק גימול, הוא היה אומר, רבי עקיבא היה רגיל לומר, חביב אדם שנברא בצלם. בן אדם, כל בן אדם, זה משהו חביב, זה משהו שצריכים לחבב, צריכים ליקר, לכבד, להעריך, לאהוב, כי הוא נברא בצלם. כי בצלם אלוקים עשה את האדם. חיבה יסירה נודעת לא שנברא בצלם שנאמר, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. הקדוש ברוך הוא רצה שכל בן אדם ידע את זה. חיבה יתירה נודעת לו. שכל בן אדם, בלי הפרש מי הוא ומהו, בלי הפרש צבע האור, איזה שבט, איזה עיר, איזה מדינה, איזה מוצא, מי היה אבא, אמא, כל בן אדם נברא בצלם אלוקים. ממשיך רבי עקיבא, חביבין ישראל שנקראו בנים למקום. חיבה יתירה נודעת להם שנקראו בנים למקום, שנאמר, בנים אתם לשם אלוקיכם. כל בן אדם נברא בצלם אלוקים. כל בן אדם זה דבר יקר, זה דבר חשוב, דבר קדוש. אחר כך יש חביבין ישראל שהם בנים. בנים אתם לשם אלוקיכם. ממשיך רבי עקיבא. חביבין ישראל שניתן להם כלי חמדה. חיבה יתירה נודעת להם שניתן להם כלי חמדה שבו נברא העולם, שנאמר, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. יש חביבות מיוחדת שבורא העולם מסר לבני ישראל את התורה שלו, שנקרא כלי חמדה. המתנה זו של התורה, תורת חיים, תורת אמת, התורה שנותנת הוראות איך לחיות חיים מלאים משמעות, חיים מלאים שמחת החיים, חיים מלאים תוכן פנימי בעולם הזה או בעולם הבא, בבחינה פיזית ובבחינה רגשית ובבחינה רוחנית, מתנה מיוחדת, כלי חמדה של הקדוש ברוך הוא, שנקרא את התורה. כשהייתי ילד, שמעתי פעם מהרבי מלובביץ' בהתוודות, בין פסח לשבועות, הוא שאל, למה רבי עקיבא היה אומר את זה? הוא היה אומר את זה. זה היה אחד מהפתגמים השגורים בפי רבי עקיבא. זו משנה יפה מאוד. חביב אדם, חביבין ישראל. אבל מה הקשר? למה רבי עקיבא אמר מאמר זה? הרי כל מאמר שנמצא במשנה ובתלמוד קשור עם בעל המים. יש סיבה למה רבי עקיבא אמר דבר זה. רבי טרפון אמר דבר זה. הלל אמר דבר זה, ושמאי אמר דבר זה, ורב שמעון, רב יוסי, רב גמליאל, רב יהושע אמרו דברים אלה. זה לא סתם הוא החליט להגיד את זה. זה באיזשהו אופן קשור עם המהות, האישיות, הביוגרפיה, ההיסטוריה, שיטת החיים, השקפתו של רבי עקיבא. ואמר הרבי שיתכן כי לא היה שום תנא, שום מנהיג, שום מורה אצל עם ישראל, שהיה יכול לא רק לדבר על זה, אלא לחוות ולהרגיש את החביבות הזו, כמו רבי עקיבא שמדבר על שלוש שכבות, או שלוש דרגות של חביבות. חביב אדם שנברא בצלם, בצלם אלוקים עשה את האדם, זה כל בן אדם. חביבין ישראל שנקראו בנים למקום, בנים אתם לשם אלוקיכם, וחביבין ישראל שניתן להם כלי חמדה, לקח טוב נתתי לכם תורתי, אל תעזובו, אין כמו רבי עקיבא, שיכול לדבר על זה, מעומק ופנימיות הלב. למה? וזה צריך לזכור את סיפור חייו של רבי עקיבא. רבי עקיבא ידוע בספרים, הוא היה בן גרים. הוא לא הגיע מעם היהודי. הוריו נתגיירו. יש אפילו גרסה שאומרת שהוא עצמו נתגייר, אבל בכל אופן הוא היה בן גרים. עד כדי כך, בדקדוקי סופרים, כלומר בכמה גרסאות בגמרא במסכת סנהדרין, כי מדומה ניצד הגבוב, כתוב מבני סיסרא, למדו תורה בבני ברק, ומי הוא זה? רבי עקיבא. מוצאו של רבי עקיבא היה מסיסרא.
מסיסנה שעליו מסופר בספר שופטים בתנך, בהתחלתו, שונא אנטישמי ענקי, שנהרג על ידי יעל, רבי עקיבא הגיע, הוא היה מבני בניו של סיסרא, ואחר כך הוריו או הוא עצמו, החליטו יום בהיר אחד, להצטרף לעם היהודי, להתגייר. זה היה שלב ראשון בחייו. אבל רבי עקיבא מספר את הגמרא במסכת כתובות, במסכת נדרים ובהרבה מדרשי חז"ל, עד 40 שנה הוא היה עם הארץ לחלוטין. הוא לא למד תורה בחייו, הוא לא היה לו שום השגה והבנה בתורה. ורק בגיל 40 שנה מספרים חז"ל, הוא התחיל ללמוד תורה, ואיך? על זה מספר את הגמרא בכתובות, גם דף סמך ב', שרבי עקיבא היה רועה צאן. אצל אחד מהעשירים הגדולים בעם היהודי, כלבה שבוע. לכלבה היה בת, שמה היה רחל. והיא הבחינה על הרועה הזה, עקיבא, שהוא איש צנוע. צנוע אומר לי, איש טוב, בעל מידות טובות. איש צנוע. היא רצתה להיכנס בברית הנישואין איתו. אבל היא עשתה תנאי איתו. והתנאי היה, אם הוא ילך ללמוד תורה, היא תתחתן איתו. והוא הסכים. והם נכנסו לברית הנישואין. אבא של הכלבה עשה חרם שהיא והחתן שלו לא יוכלו ליהנות מנכסיו. בשבילו זה היה בושה שאישה בת מיוחסת כמותה יתחתן לרוע פשוט הדיוט כזה. כולנו יודעים המשך הסיפור. היא שלחה אותו ללמוד ל-12 שנה, ואחר כך לעוד 12 שנה. ובמשך 24 שנה הוא נעשה גדול חכמי התלמוד בדורו. מנהיג הכי ענקי של עם ישראל. מגדולי ענקי האומה בכל ההיסטוריה שלנו. עד כדי כך, כפי שאמרנו, הגמרא אומרת שכל התורה שבעל פה שיש לנו עד היום הזה, הכל מרבי עקיבא, כולו עלי בדרב עקיבא. מישהו שאל אותי פעם, לא מבין איך רוחל עושה הדבר כזה. כל אישה רוצה שהבעל יהיה בבית? 24 שנה שולחת אותו מהבית? איזה שלום בית יש פה? ורבי עקיבא הוא זה אומר במסכת שבת, איזו עושר כל שיש לו אישה נאה במעשים. הגמרא מספרת בכתובות של אחרי 24 שנה כשהוא חזר לבית עם אלפי תלמידים, והיא עצתה להיפגש עם בעלה, והיו כמה שמה שלא הבינו מי ורצו לדחוף אותה, הם לא הרגישו טוב שהיא נמצאת שם בכל הבלגן, בכל ההתלהבות, הקבלת פנים הענקית. ומה אומר רבי עקיבא לתלמידים? שלי ושלכם שלה הוא. הכל משתייך אליה. הוא הרי ידע איך זה קרה. אבל פה נבין את עומק העניין. מה שרחל הבינה, זו הרי הוא התקופה הכי קשה בתולדות עם ישראל עד השואה. לפני דור לא היה חורבן בהיסטוריה של עם ישראל כמו חורבן בית שני ומה שקרה אחר כך. מלכות רומי החליטה אחת ולתמיד, לא רק לעקור את העם מארצנו, אלא גם לעקור כליל כל המסורה, כל התורה, כל האמונה, כל המורשת, כל הדת של יהודים. הרגו ורצחו לא רק מאות אלפי או מיליוני יהודים כמתואר בספר יוסיפון על ידי ג'וסיפוס פלביוס יוסף בן מתתיהו וגם במדרשים ובגמרא וכולי. לא רק ששרפו את בית אלוקינו, החריבו את ירושלים והארץ, אלא גם רצחו מנהיגי האומה, 10 הרוגי מלכות, וגם גזרו שכל מי שיתפסו אותו, לומד תורה, מקיים מצוות, מרביץ תורה, ירצחו אותו מיד. כבר לא הייתה עתיד לאומה זו. רחל ראתה ברואה זה את הפוטנציאל שהוא יחיה את האומה מחדש, שהוא ישמור את מורשת התורה, שהוא יבטיח את נצחיותו של עם ישראל, שבשם קדשך נשבעת לו שלא יכבה נרו לעולם ועד. ודאי הייתה שמחה שהוא ילמד תורה 24 שנה, ובכך היא
האישה הזו שלי ושלכם שלהו, בגללה אנחנו קיימים עד היום הזה. ורב עקיבא הבין את זה. עכשיו, מובן, שמעתי מהרבי למה רב עקיבא היה אומר, חביב אדם שנברא בצלם, מי כמותו היה יכול לחוות ולהרגיש את שלושת השלבים. חביב אדם שנברא בצלם, רב עקיבא דיבר על היקרות, על הערך של כל בן אדם, יהודי ולא יהודי. כי כל בן אדם נברא בצלם אלוקים, כי בצלם אלוקים עשה את האדם, הוא הרי הגיע מאומות העולם. אחר כך יש שלב שני בחייו. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום, בנים אתם לשם אלוקיכם, כי רב עקיבא הצטרף עם הוריו לעם היהודי. אבל לקח 40 שנה, עד שהוא הגיע לשלב שלישי, שאז היה יכול להגיד חביבין ישראל שניתן להם כלי חמדה, כשהוא התחיל להעריך ולייקר ולהרגיש את מתיקות התורה, את נועם התורה, את עומק התורה, את האופקים שהתורה פותחת לבן אדם, ליהודי, לחיות בצורה אותנטית ועמוקה ומשמעותית יותר, שכל רגע ורגע זה חלק מחיים של משמעות, זה הבין בשלב שלישי בחיים, ולכן רב עקיבא הוא זה שמדבר על החביב הזה. איך המהפכה הזו קרה? מספרת המדרש באבות דרב נוסן. מה היה תחילתו של רבי עקיבא? שואל את המדרש אבות דרבי נתן פרק ווב. בן 40 שנה היה ולא שנה כלום, הוא לא למד כלום. פעם אחת היה עומד על פי הבאר. ופתאום הוא ראה שיש איזה נקב שנחקק בהאבן. אמר, מי חקק אבן זו? אמרו לו, המים שתדיר נופלים עליה בכל יום, הם חקקו את הנקב בהאבן. עקיבא, אי אתה יודע את הפסוק? אבנים שחקו מים? מים יכולים ליצור נקב באבן. מיד היה רבי עקיבא דן קל וחומר בעצמו. מה רך פסל את הקשה? המים הרקים פסלו, חקקו את האבן הקשה. דברי תורה שקשים כברזל, על אחס כמה וכמה שיחקקו את ליבי, שהוא בשר ודם, מיד חזר ללמוד תורה. עד שלמד כל התורה כולה. ואני שואל אתכם, מה היה פה החידוש הגדול? רב עקיבא עד 40 שנה לא הבין שכשמים נוטף כל רגע, כל דקה, שנה אחר שנה, מאות שנה, אלפי שנה, יהיה איזה אימפקט, יהיה איזה רושם באבן, תלכו למערות הנטיפים, וכמה מקומות בארץ, תראו מה קרו לכל הסלעים שם, לכל האבנים שם. רב עקיבא לא הבין את זה, זה היה חידוש גדול. אחד מהביורים בזה הוא, שבאותו רגע רב עקיבא תפס משהו. הוא תפס שהשינוי התחיל לא לאחרי 5,000 שנה, או לאחרי 4,000 שנה, או לאחרי 3,000 שנה. השינוי כבר התחיל ברגע הראשון, בטיפה הראשונה של מים, כבר התחיל השינוי. בדרך כלל רואים טיפה של מים נוטף, נופל על אבן, זה כלום. אבל רב עקיבא הבין, אם הטיפה הראשונה לא הייתה פועלת כלום, גם הטיפה השנייה והטיפה השלישית והטיפה הרביעית והטיפה האלף לא הייתה פועלת כלום. אם לאחרי כל כך הרבה שנים נחקק משהו באבן, זה כי הטיפה הראשונה כבר עשתה פעולה. אחד מהדברים הכי גדולים שמייאשים בני אדם, זה אני 40 שנה, עכשיו אני אתחיל את החיים מחדש, עכשיו אני אתחיל ללמוד, עכשיו אני אתחיל לחגוג את החיים, עכשיו אני באמת אשקיע את עצמי ביהדות, עכשיו אני אצור חיים משפחה חדשים, עכשיו אני אמציא את עצמי, קאמן! מגיע הזמן, צריכים להיות סיני, זהו. רב עקיבא הבין, לא, הטיפה הראשונה כבר עושה לו שם. טיפה ראשונה כבר עושה משהו. עד שלמד כל התורה כולה.
עכשיו בוא נחזור לסיפור של ל"ג בעומר ונבין אחד מהתריצים לקושייתו הגדולה של בעל הפרי חדש, רבי יחזקאל די סילבה. בוא תבינו, עומד פה בן אדם שממש בכל תקופה בחייו הוא מוכן להמציא את עצמו מחדש, כי הוא מחפש את האמת. הוא תמיד מחפש משמעות עמוקה יותר. וכיו הגיע ממשפחה יפה, אנשים טובים. כמובן הקומרת, היה איש צנוע, היה איש נחמד, היה לו דיספוזישן, מזג טוב, קיבל ודאי מאבא, מאמא, מסבא, לא יודע, על סיסרו, אבל היה משפחה טוב. חביב האדם שנברא בצלם, היה בצלם אלוקים. אבל מה? באיזשהו שלב התחילו להמציא את עצמו מחדש. הוא הרגיש שהאמת, שיא האמת נמצאת בתורת ישראל, בדת ישראל, אצל אלוקי ישראל, נתגיירו ליהדות. היה יהודי טוב, יהודי נחמד, צנוע. לא היה יכול לסבוט, תוספות כותב שם, לא היה יכול לסבוט הארגנס, הגאווה, היהירות, האנוכיות, שהוא ראה בכמה וכמה מתלמידי חכמים, שהיו שונים את עמי הארץ. הוא לא היה יכול לסבול את זה. הוא היה איש עדין הנפש. אבל בגיל 40, בעזרת אשתו הגדולה, הענקית, המסורה רחל, הוא תפס את העומק האינסופי שנמצאת בתורתנו. והוא המציא את עצמו מחדש. ממישהו שהיה עם הארץ לחלוטין, לא היה יודע לקרות, לא היה יודע לשנות, הוא למד כל התורה כולה, עד שהוא העמיד 24,000 תלמידים, והוא אומר לכולם, שלי ושלכם, שלו. תתארו לעצמכם, החוויה, שרבי עקיבא מוסר שיעור, ל-24,000 תלמידים. הגמרא במסכת מנחות, תף חפתת עמוד ב' מספרת, שהקדוש ברוך הוא הראה למשה רבינו. משה רבינו עלה להר סיני והוא ראה, שהקדוש ברוך הוא יושב עם ספר תורה, והוא כותב את התגים על שבע מאותיות של ספר תורה, שין, עין, טס, נון, זין, גימול, צדק, יש ככה אותיות קטנות, מה שאנחנו קוראים תגים או קוצין, הם כמו עוד זין, שנמצאים על כמה וכמה מאותיות ספר התורה, ומשה רבינו שהקדוש ברוך הוא אומר, רושם את זה, ורושם, אומר, מי מעכב על ידך בשביל מה זה? מי יבין את זה? ואומר שיהיה יהודי עקיבא בן יוסף שמו עתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות. על כל קוץ מהקוצים האלו הוא יבנה הרים וגבעות של הלכה. ומשה מבקש, הרי נעילי, אני רוצה לראות אותו. והקדוש ברוך הוא מכניס את משה רבינו לבית המדרש. הוא יושב בשורה השמינית או בשורה ה-18 והוא מקשיב לשיעור הגדול של רבי עקיבא. ומשה לא מבין מה שהוא אומר. יש סיפור שלם בגמרא שם. אז תתארו לעצמכם הרבי עקיבא הזה. גדול, ענקי, גדול האומה. מנהיג האומה. גדול הדור. הוא מרצה, מלמד, מגביה, מרומם. מוסר את התורה, את מורשת התורה. ל-20 ו-4,000 תלמידים. ופתאום, טרגדיה, כמו שואה, כל התלמידים מתים, בתקופה קצרה, איזה מגיפה מתפרצת, אסקרה זה נקרא, וכל התלמידים מתים. איך הרגיש רבי עקיבא באותו רגע? תבינו את השלבים שהוא עבר עד שהגיע לרגע הזה. זה לא היה קל. זה לא שהוא נולד למלוכה הזו. הוא נולד בתוך האווירה של בית המדרש. כל שלב ושלב הוא היה צריך לחתור ולהתייגע ולהמציא את עצמו מחדש. להגיע מיומות העולם לעם היהודי, להגיע מיום היהודי ללימוד התורה, להגיע מלימוד התורה 24 שנה עד שמעמיד 24,000 תלמידים.
כמו האבנים שנחקקו על ידי עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, שממשיכות להיות נוזלים במשך שנים, כך הוא עבד עד לרגע הזה, וברגע הזה, רחמנא ליצלן, הכל נאבד. מה היו מצפים מבן אדם רגיל, ברגע כזה, להתייאש, להגיד הכל עבוד, השקיע והשקיע והשקיע, הוא בנה. שום דבר לא הגיע בקלות, שום דבר לא הגיע במתנה, הכל הוא יצר במו ידיו, בסייעתא דשמיא וביגיעה עצומה. ועכשיו הכל נלקח ממנו. בן אדם אחר היה בקל, נשקע בדיכאון, איזה טראומה, איזה טרגדיה. בן אדם אחר היה נעשה ממורמר, בן אדם אחר היה ציני, בן אדם אחר היה משתתק למשך ימי החיים שלו, שהחיים ימשכו, אבל כבר לא היה לו החשק, ההתלהבות, האקסטזה, החיוניות, מאיפה? כמה בן אדם אחד יכול לסבול? איך רבי יכול לראות כל, כל התלמידים שלו, שכולם היו ענקי הרוח, תלמידי רבי עקיבא, וכולם נלקחים ממנו בתקופה כל כך קצרה? מה עושה רבי עקיבא באותו רגע? מה עושה רבי עקיבא לאחרי אירוע כזה? אומרת הגמרא, הפלא ופלא, היה העולם שמם. וכולי גם רבי עקיבא היה צריך להיות שמם. איך לא? עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדרום ושנעה להם, מצא רב מאיר 5 תלמידים, רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יויסי, רבי שמעון, רבי אלעזר בן שמוע. היו ל-24,000. הוא מצא 5 תלמידים, והם העמידו תורה באותה שעה. רבי עקיבא המציא את עצמו מחדש עוד הפעם. התחיל מחדש עוד הפעם. כבר לא היו באולם 24,000 תלמידים. היו 5 תלמידים. רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יויסי, רבי שמעון ורבי אלעזר בן שמוע. השקיע בהם בכל כוחו, בכל נפשו, בכל ליבו, בכל מרצו. ותראו הפלא ופלא. אנחנו היום לא יודעים אפילו שם אחד מה-24,000 תלמידים. אני לא יודע שם אחד, לא ראיתי. השמות של 5 תלמידים אלו, כולם יודעים. כי הם העמידו תורה לנצח, ובכל יום ויום, בכל בית כנסת, בכל בית מדרש, בכל ישיבה, בכל כולל, בכל מקום קיבוץ תורני בעולם, מצטטים רבי עקיבא, רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יויסי, רבי שמעון בן יוחאי, רבי אלעזר בן שמוע, הם חיים בתוך כל בית יהודי, בתוך כל בית מדרש יהודי. איך רבי עקיבא עשה את זה? רבי יושב ברסלוויצ'יק פעם אמר, תזכרו מה השם אמר למוישה במסכת מנחות אף חופתת, יהיה יהודי עקיבא בן יוסף, על כל קוץ וקוץ, אז תיד לדרוש תידי, תילי תילים של הלכות. אומר, המילה פה זה קוץ. כל קוץ. כל קוץ שהרומאים תקעו בתוך בשרו הקדוש של רבי עקיבא, מה הוא עשה עם זה? כל קוץ שהוא חווה בחיים, כל קוץ שדקר אותו, הוא לקח את הקוץ ויצר מזה תילי תילים של הלכות. לכן בסוף מסכת מכות מספרת הגמרא שרבי עקיבא הלך עם חבריו והגיעו למקום של הר הבית לאחרי החורבן וראו שועל יוצא מבית קודש הקדשים והם מתחילים לבכות. מקום שנאמר בו והזר הקרב קרב יומת שועלים ילכו בו, ורבי עקיבא משחק. שואלים אותו, למה אתה משחק? מה אתה מחייך? שועל יוצא מהבית שהיה מכונה קודש הקדשים. ואומר, לכן אני משחק, כי יש נבואת ציון שדה תחרש, נבואת אוריה, יש נבואת זכריה, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחבות ירושלים.
לא ידעתי אם זה יתקיים. עכשיו שאני רואה שנתקיימה הנבואה של ציון, שדה תחרש, זה נחרש כמו שדה, שואלים הלכו בו. אני יודע שגם יתקיים עוד ישו זקנים וזקנות, אומרת הגמרא בלשון הזה, אמרו לו, עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו. רבי עקיבא הוא זה שהעניק לעם ישראל את סוד הגדול של התקווה. עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו. ודאי שהוא בכה והתעונן. והייתה לו יגון עמוק ואבלות עמוקה מזה. ש24,000 תלמידים מתו. אבל ברגע הזו, שהוא ראה שהתקופה הראשונה נגמרה לגמרי, הוא הבין. עוד ישבו זקנים וזקנות. על כל קויץ וקויץ צריכים להמציא את החיים מחדש. להפיח רוח חיים ותקווה חדשה בעם ישראל, אפילו שיהיו 5 תלמידים. ומזה הוא בנה את הנצחיות של עם ישראל, תורת ישראל, מורשת ישראל, עד היום הזה. שמעתי פעם סיפור על יהודי שחי לפני מלחמת העולם השנייה. אבא שלו היה סופר גדול, ואבא היה עסוק בכתיבת ספר תורה. והדיו לכתיבה היה על ארון ספרים, אבא שם את זה במקום גבוה ומוצנע. ואמר לו, הבן שלו היה שובב, קטן, שלא ייגע בהדיו ולא ייכנס לחדר הזה, כי זה מאוד רגיש. נו, היה ילד שובב, מה הוא עשה? נכנס לחדר, מצא סולם, טיפס על ארון הספרים, מצא את הדיו, כמובן התחיל לכתוב, התחיל לשחק עם זה, הכל נשפח, היה הרס וחורבן. אוי, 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 אבא נכנס לחדר, מה אתה היית עושה? אם אתה היית סופר והילד שלך שם החריב את כל המצב. הדבר הראשון שאבא עשה הוא שתק. הוא לא אמר מילה. עד שהוא נתיישב, לקח כמה נשימות עמוקות, הרגיע את עצמו, קרא לה הילד ואומר לו, אני רוצה להגיד לך דבר אחד, אם אתה הצלחת למצוא את הדיו ולעשות מה שעשית, אני יודע שאתה תוכל להצליח בחיים בכל מה שאתה עושה. שום דבר לא ימנע את הצלחתך. שום דבר בעולם לא יכול לשתק אותך. בני חביבי היקר. הילד הזה, בחור, עבר את מוראות השואה, את מוראות אושוויץ וברקנאו. איבד את כל המשפחה. אוכל אחרי המלחמה, שקע בדיכאון. כמו הרבה משארית הפליטה, כבר לא הייתה נראה עתיד. לא היה איפה לחזור, ולא היה במה להתחיל ועם מי להתחיל. ואומר, ואחר כך הוא נזכר על אותם מילים של אבא שאמר, אם אתה יכולת לטפס שם על הארון, אני יודע, ששום דבר בחיים לא ישתק אותך. אתה תוכל להצליח בכל מה שאתה עושה. וזה הכניס בו, הפיח בו, רוח חיים, רוח תקווה. והוא לא רק שיקם את החיים מחדש, התחתן, בנה משפחה מפוארה, הוא גם הקים קהילה גדולה. פה בארצות הברית, קהילה גדולה מפוארה הוא הקים. עכשיו אני מבין מה השמחה של ל"ג בעומר. על כל פנים, אחת השמחות הגדולות של ל"ג בעומר. ודאי, הפרי חדש צודק. מה טיבה של שמחה זו? כבר לא היה לי מה למות. אבל אומר הפרי חדש, מה קורה אחר כך? רבי עקיבא הולך ל5 תלמידים. הוא מתחיל את הכל מחדש. ובכך מסמל. הוא מעניק לנו את סוד הנצחיות, כי בכל חיים וחיים, אצל כולנו, במידה קטנה, במידה גדולה, יש רגעים שאנחנו מסתכלים על החיים. אני בניתי, והשקעתי, וחרשתי, וזרעתי. כשהגיע לזמן הקצירה, הכל נאבד, הכל נפסד. יש לבני אדם חזון איך החיים צריכים להיראות, ומשקיעים כל כך הרבה כסף.
וכוחות נפשים, וכוחות גשמים. ובסופו של דבר, הציפיות לא מתגשמות, ואפשר בקל להתייאש, ובו מגיע השמחה הגדולה של ל"ג בעומר, השמחה הגדולה של רבי עקיבא וחמישה תלמידיו, שנתנו לנו והעניקו לנו את סוד הנצחיות, שבכל רגע ורגע בחיים יהיה בי האומץ להגיד שאף פעם התקווה לא נאבדת, ובכל מקום ובכל רגע אני יכול לפתוח את עצמי להשליחות החדשה והתקופה החדשה בחיי. אולי זה באמת לא התקופה הישנה, אבל יש פה אפשרויות והזדמנויות חדשות, ובגלל זה אנחנו אומרים עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו.